יש פה מיצג שלם של הקק"ל שמראה את הארץ הירוקה שהם הקימו במודעות שהם מפרסמים היום, בימים האלה ממש. אני הייתי בהולנד, חזרתי שלשום מהולנד, במודעות שמתפרסמות היום בעיתונים באירופה, כתוב שם מפורש שהקק"ל בנה ארץ ירוקה מביצות חול וסלעים. כך כתוב היום, לא לפני 80 שנה כשזנגוויל כתב ארץ ריקה וכל השטויות האלה. היום הם כותבים את זה. אז הם מספרים לנו על כל הירוק הזה בעיניים, והירוק הזה יש לו שורשים שצריך להבין מאיפה זה התחיל. חלק הם הכניסו אותם מחדש, ביהודים, וחלק פשוט הרסו אותם. והקק"ל הקים על הרבה מאוד מהם פארקים וחורשות יפות, ויש שם שרידים עדיין, אבל אין שום ציון של הכפרים האלה, והם פשוט, עכשיו זה הפך למשהו ירוק ויפה, אבל בלי שום אזכור של הכפרים האלה, ואנשים לא יודעים על זה. איש אחד עכשיו עבר פה וקרא את הפלייר, הוא אמר, אז מה, אז צריך להחזיר את תל אביב? אני חושבת שאנשים פה חושבים בצורה שלא אנחנו הם. זאת אומרת, אם באמת יזכרו שהיו פה פעם אנשים אחרים שגרו פה, סימן שאנחנו צריכים לעזוב. ואין שום צורת חשיבה שהיא ביניים, של איך לחיות ביחד, או איך לזכור ובכל זאת לחיות. להשלים את המידע. אחלה. תודה. אני חושבת שהתודעה משתנה. אני חושבת שהיום הפחד הגדול של ישראלים וחוסר התקווה שלהם נובע מזה שהם יודעים שמדובר פה בשינוי מאוד רדיקלי באופייה של המדינה, או שאין פתרון אחר. אני חושבת שהציבור הישראלי יודע את זה, הוא רק יודע את זה בצורה מאוד מסוימת, והוא יודע את זה בצורה שלילית, כמו שאת שאלת קודם, האם מדובר בהשמדתה של המדינה. מדובר בכך שיש צורך בשינוי רדיקלי, ובסופו של השינוי הזה המדינה תהיה מאוד אחרת. אבל זה טוב. זה מה שאנחנו אולי רוצים להוסיף על זה, שאפשר לעשות את זה, ושזה יהיה טוב. זוכרות זה ארגון שפועל כבר כחמש שנים בערך להעלאת המודעות של יהודים בישראל, הנכבה הפלסטינית. הנכבה היא בעצם האסון הגדול של הפלסטינים, רוב הפלסטינים שחיו כאן ב-48 גורשו מהארץ, או גורשו או נאלצו לעזוב או לא הורשו לחזור, בכל מקרה בניגוד לחוק הבינלאומי. והיום הם מפוזרים בעולם, רוב העם הפלסטיני עד היום בעצם הם פליטים, ואנחנו רוצים שישראלים ידעו את זה, כי אנחנו חושבים שהידיעה תאפשר לקחת אחריות על חלקנו בנכבה. ללא לקיחת אחריות כזאת לא יהיה כאן שלום לעולם, לא שלום אמיתי ופיוס וכו'. לדעתך, אם המצב הקיים, הנוכחי בישראל, ימשיך להיות אותו דבר, איפה את רואה את מדינת ישראל בעוד נגיד 50 שנה? אני לא מאמינה ששום דבר נשאר אותו דבר. דברים משתנים כל הזמן, לרע ולטוב. ואנחנו כאן בשביל לנסות להשפיע על השינויים שקורים במילא.